אני רוצה קודם כל להביע הערכה עצומה לכל מה שאתם עשיתם, לא רק מתחילת המבצע, אלא אני לוקח חודשים רבים ואפילו שנים רבות אחורה, שבעצם הצלחתם לעשות את כל הפעילויות בצורה נכונה, כדי שנגיע לרגע אחד מתאים, שזה רגע תחילתו של המבצע. לא היה פה אדם אחד שלא התרגש עד עמקי נשמתו, לא רק בגלל שהצלחנו, אלא בגלל שבאמת באמת הבנו את גודל השעה ואת הרגעים ההיסטוריים שאותם אנחנו כרגע מממשים עבור ביטחון מדינת ישראל. אני בטוח שאת הרגעים האלו אף אחד מאיתנו לא ישכח, ואני בשם כל העם שלנו מוקיר את מה שאתם עשיתם. אני רוצה להביע הערכה גדולה לרמטכ"ל ולצה"ל, לאמן ולראש אמ"ן, למפקד חיל האוויר ולכל החיל, על השותפות עם המוסד ועל השגת המטרות שבהתחלה באמת היו נראות דמיוניות. מדינת ישראל, בזכות כל מערכת הביטחון הזאת, מרגישה היום מדינה אחרת, מדינה בטוחה יותר, עוצמתית יותר, שמוכנה לקראת העתיד. אני רוצה להביע הערכה וגם הוקרה לשותף שלנו המרכזי, ה-CIA, על הפעילות המשותפת, על המבצעים שבאו לידי ביטוי, וגם לראש ה-CIA, שתמך במוסד בהבאת ההחלטות הנכונות שבסופו של דבר אפשרו את המבצע הזה. אנחנו נמשיך לפקוח 7 עיניים על כל הפרויקטים שיש באיראן, שאותם אנחנו מכירים בצורה המעמיקה ביותר. ואנחנו נהיה שם, כמו שהיינו שם עד עכשיו. הייתי רוצה להגיד לכם, תם ונשלם, אבל אל לנו לשכוח שיש עדיין 50 חטופים ברצועת עזה, 30 חללים, 20 חטופים חיים, שמחובתנו המוסרית, הערכית, להחזיר אותם לגבולנו. אני רוצה שוב להודות לכולכם ולהגיד לכם שאתם חלק מההיסטוריה, חלק בלתי נשכח ובלתי נפרד ממה שעשה ועושה המוסד. המשיכו לעבוד שכם לשכם מול השותפים שלנו בצה"ל ובשב"כ, ובצורה הזאת נמשיך להביא בשורה גדולה לעם ישראל. אז תודה רבה לכולכם, כל הכבוד, באמת כל הכבוד.